שלום, תגיד שלום, תגיד שלום. אנחנו עושים פה אינסטגרם סלאם, פעם ראשונה שעושים את זה בארץ. אנחנו עכשיו קיבלנו, כתב לנו ג'מוסלי הגדול והקטין, אמר לנו לעשות קרוקד אובר, אייס לבר, כל מיני דברים כאלה. אז הנה פה גל יעשה קרוקד אובר. אני אעשה דאבל ארד, כי אנחנו לא יודעים, אין לי פגח אורי. בגלל שאין לי ארבע פגים, אני פשוט אנסה לעשות משהו יותר טוב. אני אנסה לעשות אובר לדאבל, אובר לארד. ננסה. אילי, אני הולך לעשות עכשיו אייס לפרונט פליפ, במיוחד בשבילך. שים לב. או! כן! מכה ראשונה. זה היה אייס לפרונט פליפ, חברים. אני מחייב עכשיו את עמית לעשות דאבל פג, צד שני, על כל הרייל, צריך לנסוע מהר. כזה. רונן פיניש חייב את גל צדיק מהבית, כי הוא חנון והוא לא בא לרכב איתנו, לעשות רייל רייד לבר על הרייל הכי דק בעולם. מה לא יהיה לו? איפה? באיזה מקום? למטה, איפה מקום? בביצים? בביצים, נכון. לראות אי אפשר. אני הולכת. חג שמח. חג שמח, ראש... אלון קוסרי כתב שיצחק יעשה אובר לדאבל אובר, הארד. אז זה עשיתי כי עשיתי את מה שאריק ביקש. נייט ריידר, הבוס טל מזר, אמר גליש עם האחורי בפנים ובחזרה. ירדל כתב שיצחק ינשק מישהי בנסטי מונדייס, וזה לא מתאים לפני ראש השנה. וקרנקארם, אף אחד לא יודע פה, אז אף אחד לא יעשה. וגל פה מתאמן על החיוב של קוסו. כן, קוסו אמר שגל יעשה דאבל לרייל רייד לקרנק פליפ. אז יאללה, בואו נראה מה יהיה עכשיו. גי לא הייתי מוכן לזה אפילו. אני עכשיו אני הולך עכשיו לעשות דאבל לגליץ' לאובר גליץ' בשביל הבוס האמיתי הגדול מכולם, טל מייזר. יאללה. אני עכשיו הולך לעשות דאבל ל-180 צד שני עם ארטוריד בשביל גלית בוסקרו, סער לוי וארטוריד המקורי. תודה לכולם על ההשתתפות ותודה לכל מי שכתב מה לעשות. אני מחייב לפני שאני הולך את גל צדיק לעשות פיבל הארד על הרייל, נראה אם הוא יצליח לפני החג.